אולי ענייני התקציב. העיסוק בגירעון התקציבי מטשטש מעינינו נתון מדאיג. למרות הגידול בתקציב השנתי בחישוב לנפש, המדינה משקיעה בנו היום פחות מאשר השקיעה בעבר. לדוגמה, בשנת 2001, המדינה השקיעה 35 אלף שקלים לנפש, ואילו בהצעת התקציב ל-2013, ההשקעה לנפש עומדת על כ-34 אלף שקלים בלבד. מרכז אדווה, העוסק בחקר החברה הישראלית, קיים השבוע דיון לגבי השלכותיו של התקציב. ככל שעולים בעשירונים, עולה מספר הגברים וההפך. והתמונה הזאת היא בעצם תמונה שמשקפת במידה רבה את המצב של נשים שכירות בשוק העבודה לעומת גברים. ולכן, כשאנחנו באים לעשות רפורמה במס, מכל סוג שהיא, זה צריך להביא את הדבר הזה בחשבון. זה תמיד נורא קל לעשות את הקיצוצים, את הקיצוצי רוחב האלה במגזר הציבורי, במשרדים הממשלתיים. קודם כל, נשים מהוות רוב בקרב עובדי המגזר הציבורי, 77% מקרב עובדי מערכת החינוך, 73% בקרב עובדי מערכת הבריאות, ו-86% בקרב עובדי מערכת הרווחה. וזה אומר שהפגיעה היא קודם כל בעבודות שהן עבודות נשיות. ותקציב המדינה היום לא יודע להבדיל בין הביטוח לאומי לתקציב המדינה. אם חסרו קצבאות ילדים, צריכים להישאר אצלי. מה פתאום זה הולך לתקציב המדינה?